שלום, בסרטון הזה נזכור את בסיס הפונקציונלית של השארפוינט, היישומים המאגדים תחת שם זה את כל הרשימות, הספריות המותאמות אישית, המשימות, המסמכים ועוד כל היישומים אשר בונים בסופו של דבר את אתר השארפוינט שלנו. בגרסה באנגלית אתם תפגשו את זה כאפס, זה הכינוי למעשה ששארפוינט נתנו למכלול היישומים שלהם. וננסה לבחון מה יש לנו בתוך היישומים ואיך אנחנו בעצם יכולים להקים ולנהל אותם. ניגש דרך תוכן האתר. במסך זה אנחנו רואים את כלל היישומים הקיימים כבר באתר הספציפי הזה, כשהם מחולקים בצורה ויזואלית מול הצורה שהיא צורה של רשימה, כפי שהייתה קיימת ב-2010. יש לנו כאן יישום של לוח שנה, יש לנו יישום של דפים, יש לנו יישום של משימות זרימות עבודה, מגוון של יישומים. יש כאן שני יישומים שהוספו חדשים ומוצגים באמצעות האייקון של חדש. בואו ננסה להוסיף לנו יישום חדש. ברגע שאנחנו לוחצים על כפתור היישום, למעשה נפתחת לנו רשימת היישומים שאנחנו יכולים ויש באפשרותנו להוסיף לתוך המערכת עצמה. נוסיף יישום פשוט, מסוג ספריית מסמכים. ברגע שזה נפתח אנחנו יכולים לתת לזה מסמכים. נחשוב על זה שזה סיכומי דיון. ניצור אותה. וברגע זה הוספנו יישום שנקרא יישום שנקרא סיכומי דיון מסוג ספריית המסמכים. נמצא אותו כאן. בבקשה. כשכאן מציין שכרגע אין לנו שום פריטים והרגע יצרנו אותה. כל אחד מהם אנחנו יכולים לראות את מספר הפריטים שמכילה ומתי השתנתה לאחרונה, ובמעבר עליו אנחנו תמיד מקבלים את הסימון הזה, שמאפשר לנו לקבל את המידע הנוסף. בלחיצה עליו אנחנו למעשה יכולים לשלוט להגיע לשליטה על ההגדרות שאנחנו מכירים אותם, ונעסוק גם בסרטון נפרד, לקבל מידע על אותה רשימה עצמה מאיזה סוגי, ולהסיר אותה במידה שהחלטנו שאנחנו לא מעוניינים בה יותר. לחיצה על היישום עצמו, על האייקון שלו, מכניסה אותנו לתוך היישום, כשכאן אנחנו מתחילים להכניס בה את הפריטים שבה, אם זה טעינת מסמכים, אם זה הכנסת דאטה באמצעות רשומות וכו'. נחזור רגע לתוכן האתר שוב, וננסה לראות איך אנחנו מוסיפים יישום מסוג נוסף. תמיד אנחנו מגיעים לתוך המסך הזה, יש דרכים שונות. אם אנחנו פותחים אתר שהוא TeamSite, יש אפשרות להגיע דרך דף הבית. וניצור לנו לכאן יישום נוסף, שבו אנחנו יכולים לבחון את האנשי קשר. נקרא לזה צוות הפרויקט. עוצרים. ובגישה בתוך צוות הפרויקט. בבקשה, הנה הוא כאן. אני יכולה לשלוט בהגדרות שלו, לקבל מידע או להסיר. או לחילופין אני אלחץ ואני אגש לתוך היישום עצמו ואתחיל להכניס פרטים של אנשים. אני יכולה להוסיף פריט חדש ולהמשיך לנהל את הרשימה בצורה כפי שאנחנו מכירים משארפוינט 2010. אז למעשה שארפוינט מבוססת על מכלול של יישומים אשר בונים את המערכת, את האתר עצמו. כשבכל יישום ויישום אנחנו מכניסים את המידע. אנחנו נחליט אחר כך איך להציג את המידע, באמצעות אילו רכיבים ובאיזו תצוגה. אבל הליבה שלנו זה היישומים. תודה.